שאתם רואים פה היום קיבלתי שני סקינים חדשים למלאכים, זה קיבלתי בחינם. כמו שאתם יודעים, ברול סטארס הביאו לכם משהו בחינם. אם אתם לא טועים, אם אתם לא יודעים, ברול סטארס לפני שיגמר האיבנט לשדים הם שמו פה סקין של 8 ביט מול דראקו, הם שמו את הסקין של 8 ביט. אז אני קניתי לפני הסרטון סקין, שככה תדעו, ועכשיו כולם כזה מדברים על הפרופס. מה הסידור לפרופס? מה הסידור? אומרים ששם הוא מלא סקינים, מה נעשה חלק 2 מהברוטו, כי יש כזה משהו על הפרופס. אבל בואו נתחיל. הסקין שהכי אהבתי, הסקין שאני הכי אוהב זה הסקין של 8 ביט. כי אם אנחנו נבוא ונראה, אני מקווה ש8 ביט המסופר, נראה אותו פה. יש לי 14 מול 33. יש לי זה, יש לי זה, יש לי זה, אבל לא כך. צריכים את מקס בשביל זה, אני לא מנסה לעשות את מקס. סקין עצוב, למה סקין עצוב, אני לא יודע. גריי, וזה הקוד, 8 ביט. מקס, אבל אני לא מקס. לילי. אין את זה. אז כמו שאתם רואים, היום אנחנו נגיע לשם וננצח, ואז אני הולך לעשות אתגר סקין של קיט, סקין יופי. ואני רוצה לומר לכם, אם אני לא טועה, נראה לי שאפשר לפנות, לא, נראה לי שקיט מקבלים אותו. אם אתם משלמים סקין של קיט, פה יש כאן קרדיטים. אני אומר לכם זה חייב להיות. אם זה לא, אני לא יודע מה קורה. אני אז בואו נתחיל במשחק ראשון. מי נגדי? מי יהיה נגדי? השחקן הכי טוב בגרסה. אני טוב. נפלא תדעו לקדאישי. כולם ניסית לנצח בחייך. כולם ניסית לנצח בחייך. יו, אשכרה לילי. ידעתי הוא חזק. 8 ביט אבל לנצח. אני אומר לכם 8 ביט מנצח, חיי. זה אנחנו מפסידים. אחד הדמות לא רעה. אבל בבקשה בא, תיתן לי לצאת. לא, בינתיים אנחנו לא פרועים. לצערי חלה מוסקה. איך אני מרגיש? אנחנו צריכים לנצח בקרב אחד. אנחנו צריכים לנצח בקרבות, ואם אנחנו מנצחים וזה, אני זורק עם זה, עם קוד מול שני של המלאכים. זה עם קוד, וזה יהיה מלילי עד קוד ועד 8 ביט, אז נהוג עליי. אז בואו נתחיל. בואו נשחק, אני מודה שנצח, אני רוצה ממש לנצח חלק באתגר חלקית. פעם ראשונה זה אתגר לקיק. פעם ראשונה. נראה לי שהפעם אנחנו קבוצה
די רעה. תקבל לך כבוד. כבוד יו. אין לך חיים שלך. לילי מלקחת כל הזמן. אבל תחכו. אבל איך היא תחכו בה? מזל צריך להיות קריטי. לא הולך להיות קריטי. בי! לבננה. לבננה ביבי. שומע ביבי נצח. שמונה ביט. איך אתה יכול לנצח? איך אתה יכול להוסיף? גברת בת 3 שובתת עם רודה הדבוקה. ובסוף רודה הגיעה לכוח מעצבן. זה די גרועים, אני לא צוחק. אם אנחנו לא מצליחים, אני עושה... אני לא משקר, אני רוצה לנצח. אולי עכשיו אנחנו קצת מאמינים. כי מה זה? אנחנו טובים. מה שראים בי. נתחיל לעלות חיים מהר, לחיים. בקה. ניצחתי כאן. וניצחנו, אז זה אומר שאנחנו נהיה באתגר. אבל בסוף חכו. תאמינו לי איך שאמרתי. זה מי? לילי, הסקין הראשון של המלאכים שלי עד 8 ביט. אתה בחוץ. אני לא יודע איך היום קיבלתי סטרס, אני יכולתי לראות את הכסף, וואלה, הפחידה אותי הגברת הזאתי. תעבור אותה, פרנק! איי.